שלום לכם. בפרשת השבוע, פרשת מצורע, מסופר במדרש רבה על רוכל אחד שהיה מחזר בעיירות הסמוכות לעיר ציפורי, ומכריז ואומר, מי רוצה חיים, מי רוצה חיים, יש לי סם חיים. התאספו הרבה אנשים סביבו, אולם רבי ינאי שהיה שם, רץ עליו מיד ואמר לו, קח את שכרך ותן לי את אותו הסחורה, אותה הסחורה שאתה מציע, שיש בה את סם החיים. אמר לו אותו רוכל לרבי ינאי, לא, אתה לא צריך את זה. אמר לו רבי ינאי, מדוע? אחרי שהפציר בו רבות, הסביר לו ואמר לו. הוא פתח את ספר התהילים וקרא לו פסוק, מי האיש שחפץ חיים? אוהב ימים לראות טוב. מי זה אותו אחד שחפץ חיים? אתה יודע איך? נצור לשונך מרע ושפתיך מדבר מרמה. וגם כתוב בדברי שלמה המלך, שומר פי ולשונו, שומר מצרות נפשו. אמר רבי ינאי, לא יומן, כל חיי הייתי קורא את הפסוק הזה ולא ידעתי כמה אותו, כמה הוא פשוט. יש להבין פה כמה דברים במדרש הזה. קודם כל, מה רבי ינאי חשב? מדוע ההבנה היא לא כמו שהסביר אותו רוכל? מה הכוונה לא ידעתי שזה כזה פשוט? דבר שני, למה המדרש צריך לספר לנו שאותו רוכל היה מהלך בחוצות העיר ציפורי? למה הפרט הזה חשוב? הרי כל פרט שחזל אומרים לנו, יש לו חשיבות. מה החשיבות כאן? חשבתי שייתכן שמה שהגמרא אומרת לנו במגילת דף וב, זה שציפורי הייתה בראש ההר כציפור. היא הייתה במקום גבוה מאוד. לא רק זה, הגמרא אומרת שהיא הייתה מוקפת חומה. מוקפת חומה היה סמל לחוזק, לעוצמה, כיוון שאי אפשר לפרוץ עיר שמוקפת חומה, כמו שמובא הרבה פעמים בדברי חז"ל וגם מובא בתורה, במחנים הם, במבצרים וכו'. לא רק זה, שעיר נמצאת על ראש ההר, גם יש לה חסינות גדולה, לא כמו עיירות שהן נמצאות מתחת, כיוון שקשה להגיע לעיר שהיא בראש ההר, שהיא נמצאת מורמת מכל שאר העיירות משתחתיה. ולכן, המדרש מספר לנו כאן שרבי ינאי היה נמצא היכן בעיירות הסמוכות לציפורי, דהיינו למטה, במקומות שהם יותר פרוצים, יותר מסוכנים, יותר קלים לפריצה של האויב. ואותו רוכל בא דווקא אליהם, כיוון שהם היו במצב שהוא היה מאוד מאוד מסוכן, ולא לעיר ציפורי עצמה שהייתה מבוצרת ובמצב יותר חזק. לכן, כשהוא ניגש לאותם העיירות הסמוכות לציפורי, רבי ינאי ניגש אליו דווקא ואמר לו, תן לי את אותו סם חיים. אמר לו, אותו הרוכל אתה לא צריך. מדוע? מכיוון שאתה לומד תורה, והרי חכמים לימדונו שתורה זה חומה. תלמידי חכמים אינם צריכים שום דבר כדי שיגן עליהם, מכיוון שהחומה עצמה של התורה מגינה עליהם. אבל אחרי שהוא הפציר בו ואמר לו את אותם הפסוקים, רבי ינאי התפלא ואמר, איך לא הבנתי עד עכשיו את הפשטות של הפסוקים? מכיוון שרבי ינאי חשב תמיד שמה שהפסוק אומר בדברי דוד המלך בתהילים והפסוק ששלמה אומר, הם דברים יותר רוחניים. מי רוצה חיים? מי האיש שחפץ חיים? דהיינו, ברוחניות, אם אתה שומר פיו ולשונו, אז הקדוש ברוך הוא מעניק לך חיים. עכשיו רבי ינאי אמר, אף על פי שהפשט הזה אומנם נכון, אבל יש פה גם פשט פשוט יותר, יש פה הבנה פשוטה יותר. ומה היא? אם אני טוב אל השני, אם אני לא מדבר בצורה שלילית על השני, אם אני לא מסתכסך עם השני, ממילא אני שומר יחסי קרבה וידידות איתו, אז זה נותן לי אריכות חיים. והדבר הזה היה במיוחד שייך לאלו שנמצאים במקומות מחוץ לציפורי, שהיו מקומות, כמו שאמרנו, אינם מוגנים וקלים לפרוץ אותם ולעשות בהם כרצון האויבים. לכן דווקא אצלם זה היה בעל משמעות הרבה יותר חשובה, מכיוון שאז הם הבינו שאם אנחנו נשמור על יחסי ידידות עם אותם
האנשים שסביבנו, אנחנו נוכל להאריך את ימי שלוותנו. וזה מה שאנחנו צריכים לדעת. כשאנחנו נמצאים במקום העבודה, במקום מחוץ לביתנו וגם בביתנו, תמיד לדבר בשפה יפה, בשפה טובה, בשפה ידידותית, תמיד לרצות בטוב של השני, דבר כזה רוקם את היחסים שלנו עם האחרים בצורה חיובית ושומר על יחסים חיוביים, וממילא מי האיש שחפץ חיים אוהב ימים לראות טוב, נצור לשונך אמירה. ויותר מזה, שלמה המלך אומר לנו ששומר פיו ולשונו שומר מצרות נפשו, והכוונה מלבד שיש בו עניינים מוכנים, יש בו גם כוונה פשוטה, שכשאני שומר על מרקם היחסים בצורה חיובית, אני ממילא מעריך את ימיי בשלווה. שבת שלום. שלום, שמי הרב שי תחן, ואני מקווה שנהניתם והחכמתם מהשיעור. אם יש לכם שאלה בהלכה, פנו אלינו לבית ההוראה במספר 347-666-3467. זה מספר בניו יורק, ולכן תוכלו לשאול במספר של וואטסאפ, והרבנים של בית ההוראה ואני בכללם ננסה לענות לכם בהקדם. שבת שלום.